מה חסר? אותי. אתה יכול גם לחכה. אתה יכול גם להגיד שעה לחכה? לכתוב היה לי למד לי. נכון, היה. אבל, אוקיי, לי. כף. נכון? כיף. כן. מה חסר בין הכף לפי? פייסופית. מה חסר ביניהם? א'. יוד. כיף. נכון. רגע, לפני שאתה הולך יש לי שאלה. למה פה כתבנו אנט איפרה אותי, ופה כתבנו אנט מאפרת אותי? מה ההבדל? מאפרת. ואיפרה. איפרה מאפרת. מה ההבדל? זה מאפרת. ותקרא איפרה. איפרה. מה ההבדל? מאפרת. איפרה. מה ההבדל? אל תלך רגע. מה ההבדל ביניהם? איפרה. איפרה זה משהו מחר אם היא תעשה את זה, מה תגיד? כן. מחר היא תאה. מחר היא תעשה שוב. אני כתבתי, כן? מחר היא תאה. פרק. תאפר. תאפר אותי. אז בוא רגע, אז איפרה זה משהו שקרה, נכון? פעם, בעבר. מאפרת זה משהו שקורה עכשיו, בהווה. ותאפר זה בעתיד, נכון? משהו שיקרה מחר, אולי. אבל אני רוצה להספיק לי לכתוב. זהו, סיימנו. אפשר לחזור ל-DVD. כן. ל-DVD ומהחודשים שלי. נרי, כל הכבוד. היה לי כל הנוכחים עשו פה גאונות שלהם. לא, באמת, זה תענוג גילאי בשבילי לראות את זה, ממש יפה. יופי. אולי גם... ראינו שהקטעים המצולמים הם... יש לך כזה קורא כרטיסים? כאלה? לא יודעת, נראה לי שכן. בוא נראה. טוב. במקרה הכינותי מראש. יש לך מחשב פה? כן, כי חשבתי שכשהוא יהיה בשיעור אז אני אעשה את העבודה. את זה אני אעצור. מה שזה מאפשר, זה מאפשר אפשר לצלם כמעט שעה פה. יוטיוב לא יפריע.